אני בריאה, ברוך השם, אבל אני בת 39 ואני לא מצליחה להתחתן. את תלמידי כל יום חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה, 3 חודשים רצוף. שתזכי להתחתן תוך שנה ולהביא ילדים לעולם. תודה רבה, אמן. הלכתי אחרי ההרצאה על הבמה ואמרתי לרב שאני לא מסוגלת לחכות שנה שלמה. אז הוא אמר, לא אמרתי תוך שנה, אמרתי עוד השנה. אמרתי לו, איך עוד השנה? עכשיו זה כבר אלול, נשאר עוד כל כך מעט זמן. אז הוא אמר לי, מה דואגת? ואני ב-י"ב באלול התארסתי עם בחור, חסיד, צדיק, ירא שמיים. לא יכולתי לקבל משהו יותר טוב מזה. וזהו, ורציתי לפרסם את הנס ולהגיד שכשצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים.